אז מה קורה חברים? כאן בר ואיתי אפק. ייי. אנחנו בסורווייבר גיימס. אז לא. מה אז לא? סתם. בוא להרים. להרים? כן. נה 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 נה. אתה יודע איזה פוקס היה לי? אח, מישהו הרביץ לי ויש לו קנוקבק בידיים. זה הסופרמן. אח, יש לו קנוקבק בידיים. הוא הלך, מה אתה... למה אתה חוזר אליו? אתה בגשר. אתה לא לקחת צ'סט בגשר. כן. אני מקווה שאין לי לאגים, נכון? לא יודע. אני לא רואה אותך. אוי, שתי צ'סט. מישהו מתקרב אליך. הסתכלתי מהר ב-F5. אני יצאתי משם. יופי. השגתי בשבילך צ'סט פלייט, בוא קח. טוב אתה. זרקתי לך פה. תפסת? כן. נייס. לא טוב להגיד לך איזה פוקס היה לי? שים לב. למה אני מרגיש שמישהו יבוא לי פתאום ויעיף אותי מהעולם? ככה אני כל הזמן מרגיש. תסתכל. נו, אתה לא מאמין, זה היה פוקס אחד על אדירים. תראה, אני לקחתי ארצ'ר, סתם, אתה יודע, היום ממש שיחקתי עם אביבי, לקחתי ארצ'ר. אתה יודע, סתם בשביל קטע? אתה יודע, כל פעם קיטים. כל כן. פעם קיטים שונים. אז סתם בשביל הקיט. קיצור, פשוט הטירוף זה שהלכתי לצ'סטים שבערים, נכון, לפני יש ערים כאלה, וקחתי מגולד. גם לי, יש לי מגולד, יש לי קסדה מגולד. שים. לא, פשוט הרגע קיבלתי אותה. כאילו הרגע מצאתי אותה בצ'סט. לקחת את התיבות פה? לא. אני ממשיך. לפארקור. יש צ'סט בדרך לפארקור, אני אקח אותה. באתי לו ואוכל, יופי. לי יש כבר... יש פה צ'סט במערה, תמיד זה אני יודע. לא, פה אין כלום. חכה רגע. מה? יש פה מישהו, בר. תברח! איפה הוא? לא יודע. בטח זה הייתי אני. לא, לפני שהוא הרביץ לי. אולי נפלת מגובה. לא. אני ראיתי שם, מישהו עמד, לא יודע מה? לא שם, עזוב, זה יותר מדי בררני. היה לידי מישהו, אוקיי? מספיק טוב מישהו הרביץ לי. היה מישהו, והמישהו הרביץ לי. אוקיי? לא. מה וואי, קרה? איזה מזל, כמעט נפלתי אחרי שסיימתי את הפארקור. כמעט, אבל לא. יש לי בשבילך מכנסיים. ייי. וואו, זה נשמע מוזר. איפה אתה? יש מישהו מנסה לעלות אלינו, בר! וואו, כנראה באמת היה פה מישהו. לא יודע אם זה הוא, אבל... הנה הוא פה. תראה. הוא מטפס, הוא ירד פגע לי. בך. אין לי בואו, אבל יש לי ארוס. לי יש לי בואו, אבל אין לי ארוס. אז תביא לי מה אתה בואו. יש לי ארוס. כך. האמת זה בדיוק מה שאני רציתי להגיד, אבל לא משנה. ייי. תיזהר. טח. לא, תתחמק מהחצים, תמשוך אני. יודע מה, אני אנסה למשוך את החצים שלו. תפסתי חץ. אם אני תופס חצים אני זורק, אין לך חיים. שיט, הוא פגע בי. תזרוק לי. נפלתי למטה. תיזהר, תעלה. הוא בא אליך, בר. עליתי כבר. הוא פה? כן, אני מרביץ. תיזהר. הוא הורג אותי. הוא הורס. היה לו את הדבר המיוחד הזה של ההורסים. הוא עומד להוריד אותי, הרגתי אותו. יפה. קח לי את הארמור. היה לי פול, מכנסיים מגולד, כל אלה. כן, רואים. היה לי רמה אחת, יש לך סטונסורד במקרה, תהרוג אותו? יש לי יותר מסטונסורד. יש לך פויזנס? יש לך אוכל? כן, יש לי סטונסורד. יופי. אוי! לך לעשות אינג'אנט אם יש לך זמן. לא, אל תדאג. רוץ לעשות אינג'אנט. אין לי, לא יכול. טוב, לא משנה, אין מספיק זמן. ייי. נמצא אתה עושה לי TPA תוך כדי שאתה בתוך כדי משחק. אז אתה משתגר ללובי כזה. יש! מישהו כמעט הרג אותי כי לא הספיק לי את יש לך מזל. ומהר היה דדמט. תאכל רג'נריישן. שאכלתי. לא, רג'נריישן, שתית? כן. אוכל אכלת? כן. הכל עשית? סתם. מאיפה עשית הורס? הבן אדם הזה היה הורסי. וואה.
תן להם להילחם, תיזהר לא ליפול. עזוב אותם. תן להם להילחם. אבל תקף את הבן אדם לא, הזה. לא, לא, לא. בסדר. הרוג, תראה מהסוס. לא, בעצם אתה לא חייב לרדת. אם אתה רוצה, רק תרד. למה הפלת את הסוס שלך? לא יודע. הוא הסתגר אליך באמת. טוב. הניצחון שלי בסרטון סתם. להגיד לך כמה, אתה יודע שתפיתם. רגע, יודעים מה? בוא נעשה עוד משחק. עוד כמה דקות נחזור שהמשחק יתחיל. חזרנו והמשחק בדיוק התחיל. ייי. דיימונד! רק תשיג עוד אחד והמפה שלך. ייי, לתוך הקייס. הכבשה שוב איתנו! אני ראיתי אותה כבר. הכבשים הורגות אותי! איפה אתה? ברח למערה. אני לא יכול. היי, הכבשים הולכות מכות, חשבתי שהם בתים. באמת? כן. מוזר. יאללה, בוא לקייב. אני רץ. תקשיב, יש פה איזה 4 הולכים מכות, אני פשוט רץ לקייב אליך. 4 הולכים מכות. לא מעניינים אותי. אוקיי. סטון סורד. טוב אתה. אם אתה רוצה נשק? לא, אני אקבל רוצה מהקיט. chest plate? אני מקבל מהקיט. דאגתי לך צ'סט פלייט אבל. טוב, תודה. אתה צריך קסדה? לא, יש לך. אוקיי, יאללה בוא, אני מטורף. חכה לי. יאללה, אני רק אוכל את העוגיה. יש לך אולי אוכל חוץ מרודן יש פלש? לי המון אוכל. לי יש רק רודן פלש. את זה ואת זה. תודה. בבקשה. לי נשאר 2 דגים ובשר אחד, אבל לא משנה. יאללה, נלך לחוות גזרים, נביא קצת אוכל. כן, יאללה, משם. כן, משם זה יותר קצר האמת. במקום להעלות את כל העלייה הזאת. כן, יאללה. נכון אמרת ש4 אנשים הלכו שם מכות? נו. בדיוק לפני שנייה 4 אנשים מתו, אז עכשיו זה כבר 6. איפה נכון, כבר היא שם, רק פשוט בדקתי עם הצ'סט פה. כן. תיקח את אני אקח את הצ'סט במגדלור. טוב. אני אקח את הצ'סט אתה לוקח את הצ'סט שם? הצ'סט שם כבר הייתה שם. כאילו, כבר לקחו אותה. איפה אתה? אתה בפנים? כן. בשביל ידע כללי, יש שם קרפטינג טייבל, בדקתי קצת מה יש שם. טוב, יש פה, אתה זוכר, יש פה תיבות, אתה יודע, בדרך, יש פה צ'סטים. איפה? הנה פה. נכון. אבל אני לוקח קצת זרים, אני רעב. לי יש כבר. כמה? אתה יודע, 19, לא צריך כזה הרבה. כן, גם לי יש 19. לא, טעות שלי יש לי 25, עסקתי יותר. סליחה אם עכשיו שמעתם דלת. כן. אוקיי. סליחה. יש לי נעליים, אני רק צריך מכנסיים. כן. אין מכנסיים. נו, למה אתה לא מחכה לי? היי, יש שם שם! איפה? אני ראיתי שם. הנה! אני רואה, בוא. כן, הנה, הוא שמה. הוא בקייב! לא, אבל יש עוד שם. הוא בקייב! אז אני ראיתי שם אחר. יש לו מכנסיים! הוא לאגר! כן, אני רואה. שיט. בוא לא מסביב. אני עושה לו עיקוף. תיזהר בר. יש פה עוד כמה אנשים, בר. השיפ, יורקת אותי. הקמתי בה, לא, השיפ היא לאגרית. אני יודע. אני רודף אחריה, יש לה 6 חיים. כן, אני הורדתי לה. אתה רואה כמה לאגרים הם? כן, יואו, זה מחרפן, אי אפשר לשחק איתם. איך הם מתמודדים בעצמם? פוקה פאוור. הרגתי! לא את השיפ, הרגתי מישהו אחר. את השיפ כבר הרגו. לא רשום שנראה שאתה הרגת מישהו. כי אני הרגתי. מוזר. או שמישהו אחר גנב לי את הקיל כי היו שם כמה. שיט, רודפים אחריי. לשיפ היה את הארמור שלי. לא, הרגו אותי. פוקה פאוור הזה. כן, אז סורי, כאילו לא סורי.
הוא הרג מקווה המון אנשים, הוא הרג איזה 3 אנשים, את ה3 האנשים האחרונים. כן, מקווה אותך אחד לפניך ועוד אחד. כן, אני